אוקיי, מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה להמשיך עם מבחן ראשון, לעשות את שאלה 4, סעיף ג', וזה גם סעיף האחרון, ובזה אנחנו נסיים למבחן. אוקיי, בואו נתחיל. אז אנחנו צריכים לחשב את הגבול, limit, כשn שואף לאין סוף, של ערך שלם תחתון של n שורש 2 חלקי n בריבוע. נפתור את זה עם סנדוויץ' בסופו של דבר, אז קודם כל נראה. n הוא טבעי, כן? n בטבעיים. אם ככה, אז הביטוי n שורש 2, ערך תחתון, ערך שלם תחתון, הוא בעצם השלם הגדול ביותר, הקטן מ-n שורש 2. אוקיי? עכשיו, זה אומר שזה לכל הפחות, שזה גדול מ-0, זה לכל הפחות 1, כן? כי לכל הפחות זה 1 כפול שורש 2, ועבורו ערך השלם התחתון הוא 1. לכן בפרט, לכל הפחות זה קטן מ-1, זה גדול מ-1, זה גדול מ-0, כן, לכל הפחות זה גדול מ-0. מצד שני, זה קטן מ-n שורש 2 ועוד 1. נכון? לפי הגדרת הערך שלי. תחתון. אוקיי, אז בואו נסתכל על זה. רק לפני שמסתכלים על זה, בואו נחלק את כל אגף באי שוויון הזה ב-n בריבוע, כדי שכן, כמובן, נגיע לזה, שכחתי שאנחנו צריכים להגיע ל... כן, מכנה עם n בריבוע. אוקיי, חילקנו, קיבלנו את הביטוי הזה. עכשיו בואו נסתכל על זה. מצד שמאל, אנחנו סגורים על ידי 0, כן? הביטוי שלנו גדול מ-0. מצד שני, הביטוי שלנו קטן מהדבר הזה, שאת הביטוי הזה אנחנו יכולים לרשום גם בצורה הזאת. שורש 2 חלקי n, ועוד 1 חלקי n בריבוע. אם תעשו מכנה משותף, תראו שזה פשוט הביטוי הזה. בואו נעשה גבול לביטוי הזה, ואפשר להפריד את הגבול הזה לשני ביטויים, לפי האריתמטיקה של גבולות. אוקיי, נעשה גבול לביטוי הזה. אז גבול לביטוי הזה ועוד גבול לביטוי הזה, עכשיו זה בריבוע, אז אפשר לעשות את זה כ-1 חלקי n בריבוע, כן? וזה סופי וזה רציף, אז אנחנו יכולים להכניס פנימה את... רציף, זה... אנחנו יכולים להכניס פנימה את הלימיט. רציף זה לא, כן, זה סתם סדרות, זה סדרה. אוקיי? אז אנחנו יכולים לעשות את הביטוי הזה ועוד את הביטוי הזה. עכשיו, limit chain שואף לאינסוף של 1 חלקי n זה שואף ל-0. שורש 2 כפול 0, ומה שכתוב לנו פה זה limit 1 חלקי n כשn שואף לאינסוף זה 0, אז זה 0 בריבוע. שזה 0 ועוד 0 שזה 0. כלומר, מה שהראינו שפה הגבול של הביטוי הזה כשn שואף לאינסוף הוא 0. כלומר, בגבול הראינו שהביטוי שלנו סגור גם ימין וגם משמאל על ידי 0, ולכן לפי סנדוויץ' נסיק שהגבול שלנו, כשאין שואף לאינסוף של הביטוי המקורי שלנו, הוא 0, והנה הוכחנו והראינו את הגבול של הביטוי המקורי שלנו. שהגבול שווה ל-0. אוקיי? זה היה קצר. קראת האוניברסיטה פתוחה על המבחן ועל התרגיל ועל הרעיון להוכחה. אם יש טעויות או משהו כזה בבקשה לתקן אותי או להוסיף, יש פה כל מיני דברים שאפשר להוסיף, למשל איך אפשר להכניס תלים מתפנימה, אפשר להדבק זה יותר טוב מה שאני הסברתי. תודה רבה לכם, מי שראה אותו משהו כזה בבקשה לכתוב. זה הכל, ולדעתי גם סיימנו את המבחן הזה. אופס, הגעתי למקום הלא נכון. הנה.